אני טראי אוי בני בלי בניך. שלושת המלאכים המפליגים אנחנו לבדים מאחורי ראיתי. איזה קברניט, איזה קברניט, איזה קברניט יש לך. הוא לא ישבור אותנו אבל עדיין לבבית. איזה רוח, איזה רוח, איזה מקום, איזה נור. ברוך כאדוני ואין בתי כבל אמרו אין גדולה כתורה ואין אותה וחסר וחסר מי שרצה להכיר את גריפס, זה גריפס. זה גריפס. בהתגלמותו. יונה, יונה, פעמונה. איפה? רגע. נו, נגמר? מיום ליום אנחנו מגלים את הכישרון של הסקיפר הידוע.